היא הפועלת את הכל, והיא עצם כל הפעולות, והיא מקבלת התכלית, והיא מהותה של היגיעה, והיא עצמה מציאות כל השלמות והשכר המקווה. תכף בהמחשבה לברוא את הנשמות, הייתה מחשבתו יתברך גומר את הכל, כי אינו צריך לכלי מעשה כמונו. ותכף יצאו ונתאבו כל הנשמות וכל העולמות העתידים להיבראות, מלאים בכל הטוב והעונג והרוך שחשב בעדן ואדם, עם כל תכלית שלמותן הסופית שהנשמות עתידות לקבל בגמר התיקון. דהיינו, אחר שהרצון לקבל שבנשמות כבר קיבל כל תיקונו בשלמות ונתהפך להיות השפעה טהורה בהשוואת הצורה הגמורה אל המאציל יתברך. והוא מטעם כי בנצחייתו יתברך העבר והעתיד וההווה משמשים כאחד, והעתיד משמש לו כהווה, ואין עניין מחוסר זמן נוהג בו יתברך. ומטעם זה לא היה כלל עניין הרצון לקבל המקולקל בצורה דפרודה של פירוד באינסוף ברוך הוא, אלא להפך, שאותה השוואת הצורה העתידה להיגלות בגמר התיקון הופיעה תכף בנצחיותו יתברך. ועל סוד הזה אמרו חז"ל, קודם שנברא העולם היה הוא ושמו אחד, כי הצורה דפרודה שברצון לקבל לא נתגלתה כלל במציאות הנשמות שיצאו במחשבת הבריאה, אלא הן היו דבוקות בו בהשוואת הצורה בסוד הוא ושמו אחד. הנה ידוע שמלאה כל הארץ כבודו, וכך צריך כל אדם להאמין, כמו שכתוב, את השמיים ואת הארץ אני מלא. אלה שהקדוש ברוך הוא עשה את ההסתרה שלו יכולים לראות את זה מטעם כדי שיהיה מקום בחירה, ואז יש מקום אמונה, להאמין שהקדוש ברוך הוא ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. ולאחר שאדם עוסק בתורה והכל מאמינים בהשגחה פרטית, אבל אינם דבקים בכלל. הטעם הוא כי איך אפשר לייחס מחשבה זרה ומטונפת לבורא יתברך, שהוא תכלית הטוב והמטיב, אלא רק לעובדי השם אמיתיים. נפתח להם בתחילה ידיעה בהשגחה פרטית, שהוא היה מסבב כל הסבות שקדמו לזה, מהטובות והרעות יחד, ואז הם הדבוקים בהשגחה פרטית, כי כל המחובר לטהור טהור, וכיוון שנתייחד המשגיח על השגחתו, אין ניכר כלל חילוק בין רע לטוב, וכולם אהובים וכולם ברורים, כי כולם נושאי כלי השם מוכנים לפאר גילוי ייחודו יתברך. וזה נודע בחוש, ובערך הזה יש להם ידיעה בסוף, שכל הפעולות והמחשבות הן הטובות והן הרעות, הם הנושאי כלי השם. והוא הכין אותם ומפיו יצאו, וזה יוודע לעין כל בגמר התיקון. אבל ביני לביני התגלות ארוכה ומהיומה. עיקר הצרה היא שכאשר רואה איזה גילוי פעולה שלא קשורה, נופל ממדרגתו, כי חושב את עצמו לבעל הפעולה הזו, ושוכח ומסבב כל הסבות שהכל ממנו, ואין שום פועל אחר בעולם זולתו. וזהו הלימוד, הגם שעמד בה בבחינת ידיעה מתחילה, מכל מקום בעת הצורך, לא ישלוט מדיעתו לייחד הכל למסבב, בייחוד שהוא מכריע לקו זכות. להגיד, להגיד בבוקר חסדך, להגיד, להגיד בבוקר חסדך, להגיד, להגיד בבוקר חסדך, אמונתך בלילות, ואמונתך בלילות, להגיד בבוקר חסדך.
חברים, בוקר טוב. כל אחד כאן בחדר הזה, וגם כל מי שבמסכים כאן, וגם כל מי שאפילו מקשיב ואין לו וידאו, ואפילו אנשים שבאמת שומעים את ההקלטה, לכולנו יש מקום מאוד מאוד מיוחד בעולם הזה. יש לנו נקודה שבלב, ויש המון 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 להיות בהודעה, מלא הודעה. אנחנו עברנו תקופה פשוט מדהימה, אפילו אנחנו לא זוכרים מה היה לפני החגים. אנחנו עכשיו התחלנו תהליך מאוד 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 חשוב, והיום זה יום מאוד מיוחד, כי היום זה הכנה לקראת כנס ענק מחר. מחר אנחנו יכולים לכתוב היסטוריה, ואנחנו פשוט חייבים לפתוח את הלב, כל אחד ואחד לפתוח את הלב, ואנחנו נשפשף את הלבבות בינינו, ואנחנו פשוט יכולים לעשות את זה, חברים. אז במהלך השיעור אפשר פשוט לזמזם בלב את השיר המדהים, עוד קצת, עוד רגע, השמיים נפתחים. לחיים, חברים. נמצאים איתנו קבוצות פולין, ברזיל, עשירייה 2, ירושלים, קבוצה צעירה, פתח תקווה. במחשבה אחת נצלה ונבראה כל המציאות הזו, עליונים ותחתונים יחד, עד לכלות הכל בגמר התיקון, אשר אותה המחשבה היחידה היא הפועלת את הכל, ועצם כל הפעולות, והיא מקבלת התכלית, והיא מהותה של היגיעה, והיא עצמה מציאות כל השלימות והשכר המקווה. בעל הסולם תלמוד 10 הספירות, חלק א', הסתכלות פנימית פרק א'. שאלה לסדנה. נושא השיעור הוא אני ראשון ואני אחרון. אז מה בעצם התפקיד שלנו? מה נמצא בפער בין הראשון והאחרון? שאלה לסדנה. נושא השיעור הוא אני ראשון ואני אחרון. אז מה בעצם התפקיד שלנו? מה נמצא בפער בין הראשון והאחרון? אלא שהקדוש ברוך הוא עשה את ההסתרה שלא יכולים לראות את זה מטעם, כדי שיהיה מקום בחירה, ואז יש מקום אמונה, להאמין שהקדוש ברוך הוא ממלא כל העלמין וסובב כל העלמין. ולאחר שהאדם עוסק בתורה ומצוות ומקיים את מצוות הבחירה, אז מגלה הקדוש ברוך הוא את עצמו לאדם, ואז רואה שהקדוש ברוך הוא השולט על העולם. רבש ב' איגרת ע"ו. הנה ידוע שמלא כל הארץ כבודו, וכך צריך כל אדם להאמין, כמו שכתוב, את השמיים ואת הארץ אני מלא. אלא שהקדוש ברוך הוא עשה את ההסתרה שלא יכולים לראות את זה מטעם, כדי שיהיה מקום בחירה, ואז יש מקום אמונה, להאמין שהקדוש ברוך הוא ממלא כל העלמין וסובב כל העלמין. ולאחר שהאדם עוסק בתורה ומצוות ומקיים את מצוות הבחירה, אז מגלה הקדוש ברוך הוא את עצמו לאדם, ואז רואה שהקדוש ברוך הוא השולט על העולם. רבש ב' איגרת ע"ו. נמשיך בסדנה שקטה. אין לנו את מי שישאל היום. קבוצת ירושלים כאן. אני רואה שהם שותקים ככה. ירושלמים הם כאלו. לא מזיז להם. כן, אני ראשון, אני אחרון. נו, תשאלו. אתם צריכים קצת, תקיימו מצוות. כן.
אם אני בונה דמות הבורא, כן? איך אני משלב את היחס שלי לעשירייה פה? איך העשירייה משתלבת לבנות דמות הבורא? בלי העשירייה, איך אתה בונה את הבורא? הבורא שמתגלה בתוך העשירייה שמחוברת נכון, וכל ההבדל בין המדרגות, זאת אומרת כל ההבדל בין בורא מספר 1, בורא מספר 2, בורא מספר 3, עד כמה שאתם נצמדים זה לזה. מתי בפעם הראשונה זוכים להשיג ולראות שהבורא הוא מתחיל את הפעולה ומסיים? בסוף המדרגה הראשונה. מתי זה קורה? אולי בעוד דקה וחצי. מתי? מתי שאתה מסיים? מה התנאי שזה יקרה? הזדהות עם הבורא במידה הכי קטנה שבמציאות. יש איזה משהו שאנחנו יכולים לעשות עכשיו כדי לזרז שנטעם מזה משהו? ודאי, תקיים מה שרבש ממליץ לך, ממליץ לך לעשות ותגיע. אתה יכול לעזור לנו? אני עוזר לך בזה שאני אומר לך איפה שזה כתוב, בכתבי רבש. אני לא יותר ממדריך. לא, באמת. אני אומר ברצינות. אני לא מסוגל. לא, אני רק רציתי לדעת אם אנחנו יכולים... אתה מקבל דרכי, אבל לפי החסרונות ומאמצים שלך. זה מה שאני יכול להגיד, אבל לא שאני סוגר לך את הברז, חס ושלום. ההפך, אני מסייע, אבל במידת היכולת שלך, השתוקקות, דבקות וכן. לא אחרת. לא. אתה יכול במקום ילד ללמוד בכיתה א', נו. אתה לא יכול. אתה יכול לצייר לו בכל מיני דברים, להכין שיעורים, לעזור בכמה שיש, אבל לא צריך בכל זאת ללמוד ולהשיג ולהצליח. לגלות אני ראשון ואני אחרון זה כמו לגלות אינו מלבדו, זה לגלות את הכל. כן, אבל לא, בכל מדרגה ומדרגה אתה מגלה אותו בצורה שלמה כלפי אותה המדרגה. כל מדרגה זה 10 ספירות שלמות, ממלכות עד הכתר. הרב אמר, ואנחנו כנבראים אצלנו, אתה עושה פעולות, אבל אנחנו רק רואים את זה, מסתכלים על זה, מגלים את זה, משיגים את זה. איך זה משפיע עלינו במעשים? לא הבנתי. העובדה שאנחנו משיגים, איך זה משפיע עלינו במעשים עצמם? כשאדם משיג בכל מדרגה שאני ראשון... כשאתה משיג, אז אתה משיג, אז אתה נכלל בצורה הזאת, אני ראשון ואני אחרון. כן? אתה משיג את האלוקות, את השלמות, אתה נכלל בזה, זה נקרא שהשגת את הדבקות ממש. כן, כן. אנחנו העשירייה התורנית, נמצאים איתנו קבוצות פולין, ברזיל, עשירייה 2, קבוצה צעירה פתח תקווה וקבוצת ירושלים. היום מסתיים הסבב השני של התורנויות ואנחנו מזמינים את רב לסעודה לחגוג איתנו. אני כבר התחייבתי לצאת, אני מצטער. יש לנו משימה יומית. כן. כל עשירייה צריכה לתאר את הצעדים, להשיג את העיקרון אני ראשון ואני אחרון בפועל בין החברים, ולהביא את התהליך לשיעור צהריים. שוב, כל עשירייה צריכה לתאר את הצעדים, להשיג את העיקרון אני ראשון ואני אחרון בפועל בין החברים, ולהביא את התהליך לשיעור צהריים. כן, אנחנו נמשיך אותו, אני רוצה בכל זאת לחבר אותו עם הזוהר שלמדנו השבוע פעמיים כבר בערבים, וכדאי להמשיך אותו, לשלב אותו לשיעור היומי בסך הכל. אני רואה שזה מאוד מוסיף, אולי אנשים עוד לא מרגישים, אבל זה מאוד מוסיף לנו בסך הכל.
שפוגע בלב מעורר